מגיל קטן, אני כל הזמן רואה אנשים שהם מדריכים מסביבי, וזה תמיד היה איזשהו חלום שלי. מצוין, יערה, תרים עם הבת ותשמרי על תנועה קדימה. באתי לקורס הזה כי אני מאוד רוצה ללמוד ולהתקדם, גם בתחום הרכיבה, בעיקר בתחום ההדרכה. אנחנו נמצאים פה בחוות דאבל קיי במושב שרונה, בגליל תחתון. חווה שהיא בית למקצועות הספורט הרכיבה, גם לווסטרן ובשנים האחרונות גם למקצועות האולימפיים, לדרסאז' ולקפיצות. בכל שנה, חודש בקיץ, בין יולי לבין אוגוסט, ממלאים את החווה עשרות נערים ונערות מגיל 16 ומעלה, שהחליטו לקחת את הספורט, את הרכיבה, צעד אחד קדימה ולהפוך למדריכים. תהליך ההדרכה שאנחנו מעבירים בקורס הוא החל משיעורים בכיתה שעוסקים במתודיקה, בשפת גוף, אוצר מילים עשיר שנכון למקצוע, מלמדים אותם לבנות מערכי שיעור, וכמובן שכל הנושא הבטיחותי שמקיף את הכל. מעולה, שימי לב שבתרגול פוזיציות את לא צריכה הרבה מההליכה, כי התרגיל המסכם שלך יהיה מג'וג ללוג. סגל הקורס שלנו מאוד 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 מקצועי, בעל ניסיון גדול מאוד בקורסי מדריכים. יחס החניכה שלנו מאמן לחמישה תלמידים, ועוד הרבה יותר מזה, מדריך למתודיקה, מדריך לנושא הממשק שמלווה את החניכים. כשהגעתי לקורס בעצם, קצת חששתי מבחינת הרמה של הרכיבה וההדרכה. לא ידעתי איך אני אסתדר, אם להדריך אחרים, אם להדריך ילדים קטנים. עם הזמן ככה למדתי, אני מרגיש גם שמאוד השתפרתי. הגעתי לרמה גבוהה יותר, גם ברכיבה וגם בהדרכה. החניכים של הקורס שלנו באים בעיקר מחוות הספורט שמשתתפות בתחרויות רכיבה מערבית בארץ, מכל רחבי הארץ. כל בוגר של הקורס מקבל תעודה עם חותמת של מנהל הספורט והתאחדות הלאומית לספורט הרכיבה. אנחנו במהלך הקורס מקפידים להקיף את כלל הסמכויות שהתעודה הזאת מקנה, בין אם מדובר ברכיבה ספורטיבית, במגרש, הדרכת מתחילים, מתקדמים וכלה ברכיבת שטח. הנוער מגיע אלינו ובעצם מעביר כאן 4 שבועות בתנאי פנימייה. מתחם צימרים שלם פה במושב, הנזכר עבור הקורסיסטים, מקבלים כאן 3 ארוחות ביום, ובעצם צוות שעומד לרשותם, הן מאמנים מקצועיים והן צוות מנהלי וממשקי, 24 שעות ביממה. באמת יש כאן אווירה מדהימה, באמת זה אחת החוויות הכי מדהימות שעברתי בחיים שלי. לא הייתי מוותרת פה על דקה אחת. אני באמת ממליצה לכל אחד שמתלבט להפסיק להתלבט.